פרק ט"ז, ויען איוב ויאמר, שמעתי כאלה רבות, מנחמי עמל כולכם, הקץ לדברי רוח, או מה ימריצך כי תענה? גם אנוכי ככם אדברה, לו יש נפשכם תחת נפשי, אחביר עליכם במילים, ואניע עליכם במורשי. אאמיצכם במופי, וניד שפתי יחסוך. אם אדברה לא יחסך כאבי, ואחדלה מה מיני יהלוך, אך עתה הלאני, השימותה כל עדתי. ותקמתני לעד היה, ויקום בי חחשי, בפני יענה. אפו טרף ויסתמני, חרק עלי בשיניו, צרי ילטוש עיניו לי, פערו עלי בפיהם, בחרפה היכו לחיי, יחד עלי יתמלאון. יסגירני אל עביל, ועל ידי רשעים ירתני, שלב הייתי ויפרפרני, ואחז בעורפי ויפצפצני, ויקימני לו למטרה, יסובו עלי רביו, יפלח כליותי ולא יחמול, ישפוך לארץ מררתי, יפרצני פרץ על פני פרץ, ירוץ עלי כגיבור, שק תפרתי עלי גלדי, ועוללתי ועפר קרני. פני חומרמרו מיני בכי, ועל עפעפי צל מוות, על לא חמס בכפי, ותפילתי זכה. ארץ, אל תכסי דמי, ואל יהי מקום לזעקתי. גם עתה הנה בשמיים עדי, וסהדי במרומים. מליצי רעי, אל אלוה דלפה עיני, ויוכח לגבר עם אלוה, ובין אדם לרעהו, כי שנות מספר יאתיו, ואורח לא אשוב אהלוך.